Hola, Luli. Luli. Sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds chirping and I hear my name. Grasping into a life. Life is happy, but it's so insane. We must merely make a start. אז הלקוחה שלי חזרה למילוי, וגם את הסרטון הזה ראיתם שהעליתי אותו בערוץ, ודיברתי איתכם על ההפקה החדשה, ואתם לא מבינות, אני כבר עובדת איתה כל כך הרבה זמן, שהיא פשוט מדהימה, מדהימה. ולקוחות מרגישות את השינוי כשאני מניחה את החומר על הציפורן, הן מרגישות משהו שונה. אני שואלת כל לקוחה, פשוט הפקה ונוזל מדהימים, מדהימים, באמת. אתן יודעות שאני גלויה, אומרת לכם תמיד הכל, אני סופר מרוצה ממנה. אז אני אשאף לה את הכל, ואני רוצה להראות לכם את הקונפטי שאני מכינה, צבעוני וקיצי מאוד, אפשר עם איזה צבע שתרצו. אני קצת משתגעת פה, ולשמחתי הלקוחה מאפשרת לי. לעבוד זה עם הצבעים האלו, עם הצבעים האלו של הקונפטי. הם מגיעים כמובן בכל הצבעים, אין שום בעיה, ואני מתאימה לזה הפקות אקריל. אז אני אתחיל. מכיוון שזה אקווריום, אני משתדלת למרוח את ההפקה בדיוק כמו שאני מורחת לק. להשתדל להיות מאוד מאוד מדויקת, כי אני במלא צריכה מעל לשים הפקת אקריל שקופה ולסגור את כל זה. אז אני מורחת ממש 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 דק. אני פה ממזגת את הצבעים ועושה סוג של אומברה. אני רק אבליט טיפה יותר את הירוק, אבל ממש אתן רואות נגיעות קטנות קטנות, ויש לי סוג של אומברה. עוד טיפה נגיעות קטנות, אתם רואות ממש נקודה קטנה מהכתום. יופי, ופה אני רוצה לשים בעצם את הקונפטי. מה שאני אעשה, אני ארבב קצת צבעים. ומאוד חשוב לעשות את זה כשהמשטח רטוב, כי אז הקונפטי ידבק אליו. אני לוקחת עם המכחול ואני ממלא.
הוא יוצא כל כך יפה באקווריום, כל עוד האבקת אקריל רטובה והופכת להיות דביקה, אז היא ידבק על זה טוב. ואז בעצם אני יכולה לשים מעל ולסגור את האבקת אקריל השקופה. ופה אני אעשה את הצבע השני. אגב, יש כזה ג'ל שבפנים יש את הקונפטי, אז אפשר לעשות את זה גם עם ג'לים. אני אישית מאוד מאוד אוהבת עבודות אקווריום, זה פשוט מראה אחר. נכון שזה קצת יותר עבודה, אבל אם את אוהבת את התחום, אז עבודה כזאת לא רק שלא מפחידה אותך, אלא את מחכה לעבודות כאלו. כי את יודעת כמה זה יפה בסוף. אני אשים על זה קצת אבקת אקריל כתומה, כדי להדביק אותם. וגם ליצור קצת מראה אחר. בעצם אני לוקחת אבקת אקריל שקופה. אגב, בנות, זו אותה אבקה שאני כל הזמן עובדת איתה, ואני הולכת לעשות על זה סרטון, סקירה מלאה עליה ועל הנוזל אקריל. זה פשוט משהו מדהים. תאמינו לי ש-15 שנה בתחום אני יכולה להגיד את זה. אז אני בעצם עובדת מעליה, ואז מה שנותר לי זה רק לשייף.
שיופים, ראש קרחת, בעדינות, אני לא לוחצת, ואני טיפה למשנה לה גם את הצורה, וקצת יותר מחודד ופחות עגול. אבל זה אני אעשה יותר בפסירה, פחות במכונה. אבל אתן רואות שאני משייפת רגיל, רק יותר עדין, אין צורך ללחוץ יותר מדי. ועוד דבר חשוב שאולי פספסתי פה, זה שלפני שאני עושה אקווריום, תמיד תמיד אני עושה שכבת הגנה, שזה טבילה. שאז כשהלקוחה מגיעה, אז אני משייפת ולא חם לה, ולא מתחמם הציפורן. איזה אקווריום, בלי טופ, בלי כלום, איזה מדהים זה אקווריום. Stop the way, yeah. Birds jumping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah,